אבל עכשיו אנחנו לתיעוד מיוחד. חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן פותחת לראשונה את ביתה, וזה לא סתם, כי הבית שלה היה במוקד של סערה מאוד מאוד טעונה. בר שמור, אתה היית איתה. אני רוצה להקדים ולומר למי שיגיד שזה בגלל פריימריז, היה קשה מאוד לשכנע אותה הרבה זמן, או עוד הרבה לפני הפריימריז, ולא פשוט לגרום לה לפתוח את הבית ולספר את הסיפור כפי שלא סופר. נכון, זה היה באמת לא פשוט, ואנחנו מודעים לחשיבות של הנושא הזה, ובאמת, כמו שאתה אמרת, גלית דיסטל אטבריאן נמצאת כרגע בלב פריימריז, בלב בחירות, והיא גם נחשבת לכוכבת של הפריימריז האלה בליכוד, ואנחנו ליווינו אותה בשבועות האחרונים, בין הכנסים. לראשונה גם היא הסכימה להכניס מצלמות לביתה, אחרי שתקפו אותה כשסיפרה את הסיפור האישי של בנה. הנה הכתבה. אני אומרת את מה שאני חושבת באמת. אני גם עדיין לא חושבת שאקונומיקה זו מילה כל כך, אתה יודע. אז אמרתי אקונומיקה. 40 קילו. אקונומיקה סתם לא שווה איך אני אוהבת. לשפוך על המתפרה בצלח עדיף. בסדר, מטאפורה, אנשים הפסיקו להבין דימויים. הסערה שעוררה חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן. הבנתי באינטואיציה ודרך כתבים שאין כזה דבר אוטיזם. אוטיזם זה לא דבר. מה שעשיתי זה פשוט שחתי אותו מהשיער והוצאתי אותו זה, לא נתתי לו לאכול ולא נתתי לו לשתות, לא נתתי לו כלום. באמת הכל עובר לידי, עם העריצה של ביבי, ממש. אבל כשנוגעים בילדים, יש דברים שלא נכנסים אליהם. יפריע לכם לשים לך מיקרופון פה על הדש? כשהיא מגיעה לכנס הליכוד בפתח, חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן הופכת למוקד של הערב. שלום, שלום. מעולם כוחות האופל לא נראו יפים יותר. הקמפיין הנוכחי שלה בפריימרי זוכה לאלפי שיתופים ברשתות, והוא עיקר מעורר לא מעט פרובוקציות. של המאבטחים בירושלים יעמדו ריקות כי המאבטחים עברו לרעננה. האם נמשיך לשלם על הדירות הריקות? מה העלות? 700 שקל בשנה. מידתי. מהותי. מאושר. נראה לי הייתי רוצה לשים לך טיליון. יש לך? בטח, חיים שלי. תביא, נראה אותו מקרוב. איזה יפה. כמה עולה הטיליון הזה? אני לא יודעת, הבן אדם בא, קפץ עליי, זה אומר לי שימי. היית שמה? בשביל הדחקה, כן. את יודע מה? לא, בשביל האצבע בעין. ככל שהם סולדים מביבי, ככה אתם בכוונה תבואו עם טיליונים, וכאילו בכוונה. אני אומרת שאני לא אתנצל על זה. זה מה שאני אומרת, בייסיקלי. שביבי יתנצל. גם אנחנו מביעים, הוא לא יתנצל. אנחנו גם מביעים אהבה, מה רע בזה? פולחן אישיות. והם לא פולחן אישיות. הם בנו פסל מזהב ואז בעטו בו. זה פולחן אישיות. אני מרגישה שאני מתביישת שהייתי פעם בשמאל, ועד לפני כמה שנים, גם כשהייתי בימין, לא התביישתי, כן, לא התביישתי. מה זה, אתם בכיתה א'? אתם בני 3 או מה? גלית זוהמיין, גלית חשישיין, גלית עדניין, זה מה שאתם יודעים? What the fuck, סליחה, צנזר אותי, צנזרו. מתברר שאפילו בתוך הכנס עצמו יש גם ליכודניקים כמו גיל שהם אינם ביביסטים, ודיסטל אטבריאן נתקלת לראשונה בהתנגדות. בעזרת השם, בתחילת נובמבר, הגוש הלאומי חוזר לשלוט בראשות בנימין נתניהו, שהוא לגמרי במקרה המנהיג הכי טוב שהיה במדינה הזאת אי פעם. אם הוא לא ייבחר, מה זה ביביזם וזה? הוא ייבחר. אנחנו מפלגה. אני אסביר לך. שאלה מצוין. ולא ביביזם אלא ליכוד, נכון? נכון. אז איך קוראים לך? יש את דיכטר. איך קוראים לך? יש פה את גדי יברקן. איך קוראים לך? מה? איך קוראים לך? לא, איך קוראים? גיל. מה זה ביביזם? אני לא ביביסט, אני ליכוד. רק מה גיל זוכר או לא יודע. לפני הביביזם היה בגיניזם. ולפני הביביסטים היו בגיניסטים. וגיל, כשיבוא משה, ראש הליכוד בעוד 20 שנה, אז יהיה מושאיזם, ומושאיסטים זה לא נגמר, וזה לא קשור לביבי. סליחה שקודם כל שהתפרצתי לדברייך. לא, הכל סבבה. אני מחזיק מאוד ממך, ברמה האישית. אני לא חושב שאת חושב... ביביזם זה לא התבטלות לביבי. זה לקחת את הכינוי שלהם ולהגיד להם, in your face. לא, אני חושב שאת צריכה לדבר על עצמך, כי את לא פחות טובה ממנו. אני לא מדברת על ביבי, זה מה שאתה לא מבין. לאבא שלי קראו בגיניסט. ככה זה נשמע.
לאבא שלי קראו, זה מה שהם עושים. זה מה שהם עושים. כדי להגיד... לא, אני... מה שהם מנסים, זה לא נכון, הגיל שלהם, זה זה בעצם להגיד שחצ'ח, בשפה מכובסת. אנשים פה באמת חושבים ולוקחים את מה שאת אומרת. לא חושבת. אני חושבת שאנשים מפוקחים. זה לא, אני אומר לך את האמת. אבל גם הוויכוח הזה מתאם בסלפי וחיבוק. הוא צועק, אחרי זה הוא רוצה תמונה. לא. אומרים כל מה שיש על ליבך, היא גם מאמינה בזה בבית שלה. איפה המצלמה? אל תדאגי, אנחנו נביא את הכל. אבל איתך, לא נשענים על אף אחד. אני סומך עלייך. הוא אוהב אותך. ברור שאני אוהב אותך. בקשר לעניין הביביסטי זו שאלה. האם אתה מנחס לעצמך את כינוי הגנאי, באמת, כמו שהשחורים עשו בארצות הברית, עם ה-N-word? כן, זה השוואה כאילו? את חושבת שזה... אנחנו לא חטפנו את מה שהם חטפו שם, ברור שלא. אם אתה שואל אותי אם זה על אותו מגרש, חד משמעית כן. למה ככה ולמה ככה ולמה ככה? תפנו את אור הזרקורים אל החבר'ה של יש עתיד, שבו נראה מה יעלה בגורלו של ח"כ או ח"כית שיעזו לצייץ ביקורת. קלה שבקלים. אולי כי אתם החזקים. כי עמוק גם בתקשורת יודעים שאתם החזקים. אתם כבר 40 שנה שולטים, 50 שנה שולטים במדינה, שולטים במוסדות, שולטים במשרדי ממשלה, שולטים בוועדים הגדולים. אתה קורא אותי מצחוק. א', כרגע הכעס והזעם שיש לכל בוחרי הליכוד זה היעדר משילות. למה לא משלתם? משך שנה שלמה, הג'ובים שיאיר לפיד סידר לחבר שלו, הפנסיות שגנץ סידר לחבר שלו. אם במידה ובנימין נתניהו לא מגיע ל-61 ולא מצליח להרכיב קואליציה, את תהיי כנה עם עצמך כדי להגיד, תם העידן של ביבי, של בנימין נתניהו בליכוד? יש רק אדם אחד שיכול לומר, תם העידן של ביבי. וזה לא ביבי, זה המתפקד הקדוש. המתפקד הקדוש שעומד בקלפי. זוהי הבחירה שלו, לא שלי, כפוליטיקאית, לא שלך. גם אם הוא לא יגיע ל-61. גם אם הוא לא יגיע ל-20. ואגב, הוא יגיע ואנחנו נעבור את ה-61, אבל אני רוצה לומר לך, הכוחות שמתמודדים מולו, הם לא יאיר לפיד. ככה הוא היה לוקח אותו ומביא 80 מנדטים. הכוחות שמתמודדים מולו, זה פרקליטות שנגועה בפוליטיזציה. מי מבקר את הפקידים בפרקליטות? מי מבקר? תגיד לי מי, תגיד לי מי, תגיד לי מי, תגיד לי מי. מי? אף אחד. שנייה. אין אקאונטביליטי, אין אקאונטביליטי. היו הרבה אנשים לפני משפט נתניהו שהתייחסו לפרקליטות ואמרו שאולי צריך לעסוק בעניין הזה של הפרקליטות ובמה היא עוסקת ובאכיפה וכו'. העניין הוא שגם אנשים כאלה אמרו לעצמם, הנה הליכוד, הליכודניקים הביביסטים, אנחנו שנים עוסקים בזה, הם לא עסקו בזה לפני משפט נתניהו, עסקו בזה רק בגלל משפט נתניהו. נורא טבעי. למה? כי להרבה מהם זה בכלל לא היה ברדאר, הם לא ידעו. זאת אומרת, אני יודעת שהשמאל מאוד עסק בזה, כי הבן זוג שלי... מה, הבן זוג של החמאס? זאת אומרת, יש משהו קורה בפרקליטות? הבן זוג שלי לא ישן בלילה... כן, כן, לא ישן בלילה מעצבים. אולי נתניהו היה צריך בעצמו לדבר על זה לפני המשפט שלו גם? לא, אז לא דיבר. יש לי גם ביקורת על זה. סבבה. אז מה? אז בגלל שהוא לא דיבר עכשיו, נשאיר אותה פופו לחרטה. הפרקליטות מושחתת, אבל לא דיברתם, אז נשאיר אותה ככה. אני לא מבינה את הרציונל. אנשים מאוד מאוד מעריכים אותך, ודווקא כן רוצים אותך הייתי אומרת בעשירייה הפותחת. אמן. שבהצלחה. תודה מותק שלי, תודה רבה. באמת כבוד גדול.